היי לכולם, אני משחקת עוד פעם במרדר מיסטרי, שזה חלק 2, אבל היום אני משחקת עם חברה, לא שומעים אותה כי לא יכולה לדבר, היא פשוט איתי משחקת, זהו. הנה היא עכשיו, מתחילה משחק כוח. אני אנסה אותה כמו תמיד. כבר אני לא מופתעת. אז בואו נלך, אני אראה לכם מי זאת החברה שלי. איפה היא בכלל? בואו נראה שהיא לא בואו נחשוב שהיא לא יצאה מהמשחק קודם. קשה לי, אז אני עושה. הנה, רואים? צופיה? זאת החברה שלי, קוראים לה סופיה. רואים, מרדר. כמו סופיה. יש לה מלא רובקס. אז קנתה סקין כזה שאני לא אהבתי. לא מעורבת מהסקין הזה. אוקיי. אם היא תתקשר אליי, אז הסרטון ייגמר. אני חושב שלא תתקשר אליי יותר מהר, כי קשה לי. אם מישהו לא שם לב, אז הרגליים שלי נראה לי נהיו יותר רבים. רק עכשיו שמתי לב לזה. אבל אם זה היה בסרטון שעבר, אז גם אז אתם כבר יודעים את זה. מי שלא יודע, אז אין צופיה. מרדר מיסטרי. הנה סופיה, היא שריף. הנה, אופס, אז הפסקה. מה לא בנה?